דוקטור שחר ליפשיץ, מראשי הקונגרס הישראלי. שלום, ערב טוב. מה זה הקונגרס הישראלי? הקונגרס הישראלי זה מיזם שהוא שותפות בין המרכז למשפט יהודי ודמוקרטי שפועל בבר אילן וקרן מנומדין. קרן מה? בקרן מנומדין, והקונגרס הזה בא ואומר, תראו בישראל... אתה הבנת משהו פה? לא, מה זה הקרן? יש פה, יש קרן ומרכזים שקשורים למרכזים. אז אני מסביר, מדובר בקונגרס שהתפקיד שלו זה לטפל בשסעים שמאפיינים את החברה הישראלית. שלושה שסעים מרכזיים, בין יהודים לערבים, בין דתיים לחילונים, ובין ישראל לבין התפוצות. עכשיו, מה המתודולוגיה שלנו? המתודולוגיה שלנו באה ואומרת, אנחנו לא באים מלמעלה ואומרים, אלה הפתרונות. רגע, לפני המתודולוגיה, מי כינס אתכם? מי מממן את זה? מי ארגן את הסיפור? אז אני מסביר. זה התחיל באוניברסיטת בר אילן. כן. אני פרופסור למשפטים באוניברסיטת בר אילן, כאשר המרכז למשפט יהודי דמוקרטי, שהוא בעצם הגוף התוכני של הקונגרס, בא ואומר, ישראל היא גם יהודית וגם דמוקרטית, ואנחנו רוצים בעצם לייצר מחנה משותף שהוא גם יהודי וגם דמוקרטי, לכל מי שמוכן לקבל את העובדה שישראל היא גם יהודית וגם דמוקרטית. הקרן החדשה עובד איתכם? ממש לא. ממש לא, אוקיי. ממש לא. פשוט זה דודו, זה מאוד מטריד, אני פחות בעניין. לא, אבל קרן מנומדין זה קרן שתורמת למיזמים חברתיים שונים, בראשות אדם שקוראים לו חיים טייב. אוקיי. והם המממן המרכזי, יחד עם אוניברסיטת בר אילן, וכאמור, המתודה המרכזית שלנו זה לקחת אנשים ביחד, אנשים מהקבוצות השונות, בדרך כלל מנהיגים חברתיים, גם אינטלקטואלים וגם אנשי מעשה, ולשים אותם ביחד, אף אחד לא יכול להחרים אף אחד, ולהגיד להם, בואו עכשיו תראו את נקודת המבט של האחר, אתם לא צריכים לשכנע את האחר שאתם צודקים, אבל אתם צריכים לנסות להבין מתוך נקודת המבט שלו, האם אתה יכול בכל זאת לקבל את סיפורי הנפש שלו, אבל להבטיח את אותו הדבר. ואתם מציגים תמונה מדהיגה בעצם. אתם בעצם אומרים, ואני מבין נכון, שהשסעים בחברה הישראלית מתרחבים. בדיוק. אנחנו השקנו מדד שנקרא מדד ההסכמה הישראלית, והוא בנוי כמדד שכל רבעון אנחנו עושים פעימה ומפרסמים דוח שנתי. והממצאים הראשונים הם מצד אחד מאוד פסימיים ומטרידים, אבל בה בעת אני אסביר שיש בהם גם צד לא אופטימיות ויותר חשוב תוכנית הפעולה. קודם כל נתחיל בחלק המטריד. הממצאים האלה מראים ש80% מהציבור הישראלי תופס את החברה הישראלית כמלוכדת ומפוצלת. אחוזים כמלוכדת או כמלוכדת? סליחה, כמפוצלת. זה פשוט תרתי בסך. סליחה, כמפולגת ומפוצלת. מפולגת. סליחה. דבר שני, אנשים מוכנים אפילו להשתמש בכוח כדי להוציא את השני מהמרחב הציבורי. אחוזים גבוהים מאוד מוכנים, במיוחד בשסע הלאומי בין יהודים לערבים, אבל גם בשסע הפנים. בין ימניים לשמאלנים. רגע, אני רוצה לדרג את השסעים. בסדר? השסע הכי חמור, יהודים וערבים. נכון, מקום שני אידיאולוגי ימנים ושמאלנים. ימין שמאל, שני. מקום שלישי דתיים וחילונים. דתיים וחילונים. והדתי הכי פחות. הדתי, הדתי מזרחי הכי פחות? הכי פחות, זה מאוד מעניין, בצורה משמעותית הכי פחות. אבל חוץ מאשר הדתי, התמונה היא תמונה חמורה. אנשים עוינים מאוד את הצד השני, לא מכבדים את זכויות האזרח אחד של השני. מה היה הראשון? מה הכי חמור? הכי חמור. ישראלי ערבי. ישראלי ערבי, אחד ימין שמאל. אנשים אומרים, 30% מהאנשים אומרים, אני לא רוצה להגן על חופש הביטוי של הצד האחר. אני לא רוצה אותו בתוך המתחם הציבורי. אני לא רוצה לתת לו אפילו זכויות. אני אגיד לך מה עדים אותי. מה? חלק אחד הנתונים שלכם אומר ש-59% מהערבים כן. לא מאמינים שיש ליהודים זכויות אזרח במדינת ישראל. נכון, בדיוק. ומצד שני, גם אחוז מאוד גדול מהיהודים אומרים אותו דבר על הערבים. אז אני חושב... לא, רגע. לא, זה לא צד שני, ואני אגיד לך למה זה לא צד שני. למה? כי הערבים פה הם מיעוט, ולכאורה בסיפור הישראלי, הערבים אלה שמבקשים את שוויון לזכויות. זה מדהים לראות שאנשים שמתיימרים לומר שאין להם מספיק זכויות, בעצם מרביתם, כ-60% מהם אומרים, שליהודים לא מגיעים זכויות. זה לא אותו הדבר. נכון. זה יכול להיות מספרים, אבל הרעיון הוא שונה. לא, אני, אם כבר... אתה לא יכול לדרוס זכויות ולא לתת זכויות. כן. לא, אבל אני חושב... זה יותר גרוע מאלה שרק אומרים לא מגיע להם. לא, לא. אלה ואלה צריכים לתת זכויות, בסדר? לא, אני חושב שהממצא שאנשים באים ואומרים, אני לא רוצה אותך במרחב הציבורי, ואני לא רוצה לשמוע אותך, ואני לא מכבד זכויות האזרח שלך, הוא חמור. אבל אני רוצה גם להסביר למה הסקר הזה, למרות הממצאים המאוד חמורים שלו, איפה אפשר להתחיל את התהליך של הריפוי. דבר ראשון, 80% אומרים אנחנו רוצים את החברה הישראלית יותר מאוחדת. זאת אומרת, אומרים המצב הוא מפוצל, אבל אנחנו רוצים... איפה סתירה?
לא, אז בדיוק אני רוצה להגיד. אני רואה פה סתירה, אני ממש לא רואה, אז אני חושב שהפאזה הזאת היא דווקא מקור התקווה שלנו. כי זה אומר, אנשים יכולים להגיד אני מפוצל, וזה גם לא מעניין אותי שהם מדינת ישראל ומדינת יהודה. הם לא אומרים את זה. הם אומרים אנחנו רוצים להיות ביחד, אבל אנחנו מאוד פסימיים לגבי המצב הקיים. עכשיו, גם ערבים וגם יהודים מוכנים לקבל את הישראליות כארגון גג. כארגון גג, שזה גם דבר מאוד טוב. דבר שלישי שאנחנו רואים, זה שבכל מיני נושאים הפוליטיקאים לא מבינים מה באמת מטריד את הציבור. למשל, מדברים על גיוס חרדים, זה לא כל כך מטריד את הציוד. את הציבור. לעומת זאת, תחבורה ציבורית בשבת מטריד אותם, ולגבי זה, חצי מהדתיים מוכנים לתחבורה ציבורית בשבת, ו-84% מכלל היהודים. נושא של חוק הלאום, לערבים זה קריטי שישנו אותו, 64% מהיהודים מוכנים לשינוי משמעותי בחוק הלאום. זאת אומרת, יש מקומות... מוכנים ללכת לקראת. כן, זאת אומרת, שבאים דווקא לחברה הישראלית, ולא למנהיגים שרוצים לכתב, יש מקומות שאפשר להתחיל בהם, יש רצון, והבעיה המרכזית זה שלא מכירים אחד את השני, ואני רוצה לסגור דווקא במה שאתה התחלת. שאלת אותי מה זה הקונגרס. אנחנו עובדים בעצם בדיוק בשלושה מישורים. מישור אחד זה המישור של הסדרים משפטיים קונקרטיים, בנושאים כמו להציע הצעות לגבי חוק הלאום, לגבי תחבורה. מישור שני הוא מישור של הפגישה, ושאנשים יעשו מיזמים משותפים ביחד ויראו אחד את השני. מישור שלישי הוא מישור של חינוך. התחלנו לגבי דתיים וחילונים שלומדים אצלנו אזרחות בתוכנית מיוחדת לבגרות, ואנחנו חונכים את זה גם ליהודים וערבים. כי לא יכול להיות שלא יכירו אחד את השני. אתה רואה את השני בעיניים, אתה לא יכול להגיד, אני לא רוצה אותך. אם אתה תראה את האחר, אתה תוכל לכבד אותו גם אם לא להסכים איתו. הבאת נתונים מעניינים מאוד, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה לך. כיתוב תמיד פחות טוב מייחוד. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו עוברים עכשיו לפרופסור נדב דוידוביץ'.